אני עוברת לתל אביב. נולדתי וגדלתי והעברתי את כל חיי בירושלים. אני מרגישה את ירושלים כחלק בלתי נפרד מהאישיות שלי. אני ירושלים וירושלים היא אני. חברתי ליטל אמרה לי שאם אעבור לתל אביב תפסיק לדבר איתי, ואולי אני אפסיק לדבר עם עצמי. להפסיק לפחות להגיד חלק מהטקסטים שאני נוהגת לומר. אבל בכל זאת אני עוברת לתל אביב. נמאס לי מהרוע, האיוולת והשנאה השוררת בירושלים. אני לא עומדת בהם יותר. בשיחה של ייאוש עם מהנדס פלסטיני ממזרח ירושלים, הוא שאל אותי, נו אז מה עושים? תשובתי המתנשאת מעט הייתה, אני עוברת לתל אביב ואתה נשאר בג'יפה. תל אביב מהווה מפלט. איש של שפיות במדינה מטורפת המטריפה את עצמה לדעת. מדינה שעסוקה בלשנוא לפחד מהסובב אותה. הרחוקים והסמוכים. אם יהיו אלה הפלסטינים ואם הפליטים הסודנים אשר לפי החלטת הכנסת משבוע שעבר ייכנסו ל3 שנים בכלא ללא משפט אם יתפסו בגבולות המדינה. האם זה אפשרי? האם אין זאת אשליה? האם כל החיות, הנורמליות והפתיחות הנראית בתל אביב, אותה עיר בלי הפסקה, האם איננה אשליה? אשליה נעימה, משקרת וממכרת, אך בסופו של דבר אשליה שלא ניתן יהיה להחזיקה לעד. האם השנאה והפחד שהיא בסיס קיומה של המדינה לא תחדור ותערער את הקיים בתל אביב? אני עוברת לתל אביב, השפויה לכאורה. אולם הדרך היחידה שתל אביב תמשיך להתקיים בשפיותה אם יש שינוי בעצם בבסיס קיומה של המדינה. בשבוע שעבר פורסם שתל אביב הינה המקום המועדף על הקהילה ההומו-לסבית העולמית. וראש העירייה רון חולדאי הגיב לכך ואמר, תל אביב היא עיר חופשית. זוהי תל אביב, העיר היחידה במדינה בה מתקיים מצעד הגאווה באווירה של שמחה וחופש. באותו יום עצמו החליט בג"ץ לא לאפשר איחוד של זוגות. אזרחי המדינה, של זוגות אזרחי המדינה לא יוכלו לחיות בישראל עם בני זוג מהשטחים. הנימוק, זכויות אדם אינם מרשם להתאבדות לאומית. כלומר, שוב הפחד והשנאה והרוע גברו על השפיות. איך מתיישבים הניגודים האלו? עיר חופשית, עיר של אהבה בתוך מדינה סגורה, שונאת ומפוחדת. כמה זמן זה יכול להמשיך? כמה זמן תוכל תל אביב להמשיך להיות איש של שפיות? להתחיל את התהליך, אם היא באמת תהפוך לתל אביב, יפה תל אביב, רק כאשר נימצא פתרון לכיבוש, רק כאשר נפסיק לפחד מכל זר ופליט הדופק בדלת, רק כאשר נדע לקבל את האחר היושב בתוכנו, תחזור או תופיע, אני מקווה, שפיות במקום. וזוהי עתידה של תל אביב. עתיד הכולל 2 חלופות. עיר מקלט לפליטי הטירוף והשנאה, כמוני, או עיר שתהווה התחלה ובסיס לשינוי והחזרת השפיות למדינה כולה.